מעטים חווים את המציאות הזאת בתור חלום. הכל נראה אמיתי כשאתה חולם. אמר שמזנק עליך בחלום נראה אמיתי מאוד. והוא אמיתי כל עוד אתה חולם. אפילו החלום נראה אמיתי. אך כשאתה מתעורר אינך פוחד מהנמר, כי אתה יודע שהוא מעולם לא היה קיים. הוא היה רק נמר של חלום. תחושו מה לא משתנה בתוככם. שקט, נוכח, מודע. חופשי ממחשבה. תראו איך התודעה חולמת. תייחסו לזה כאל חלום. רק מעטים חווים את המציאות הזאת בתור חלום. הכל נראה אמיתי כשאתה חולם. נמר שמזנק עליך בחלום נראה אמיתי מאוד. ואמיתי כל עוד אתה חולם. אפילו החלום נראה אמיתי. אך כשאתה מתעורר, אינך פוחד מהנמר, כי אתה יודע שהוא מעולם לא היה קיים. הוא היה רק נמר של חלום. ככה זה עם כולם. כולם פוחדים מהחלום הזה, כי איש אינו מבין שזה לא אמיתי. כל מה שבא, הבן שהוא רק חלום. אל תפחד מנמרים,